אמן, אמן, אמן. שלום צדיקים. וואי, עוד שבועיים, פחות, עוד שבועיים, עוד שבועיים. מתן תורה, מתן תורה. וואי, וואי, וואי. כמה איקה יוסף בשוקה. אלמלא היומה, אלמלא היומה. וואי, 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 צדיקים, וואי. חבר'ה, אוהב אתכם, חבר'ה, אוהב אתכם. אני, מה שאוהב אתכם זה משחק מול מה שהקדוש אוהב אתכם. הנה התיק היפה הזה, מכירים אותו של מוישה. מוישה יקר. הוא לא בא, לא חשוב, הוא מכיר, הוא יודע. עזרא, שלום. חבר'ה, אם בחוקותיי תלכו. זהו, חוקקתי. חוקה, גזרה, ואין לך, אין לך רשות לערער עליה. כמו פרה אדומה, חוקה, חוקקתי. אני אחליף את המשקפיים עוד מדי פעם, כי נשברו לי המשקפיים שאני רואה למרחוק בקרוב. ברוך השם, הכל לטובה. אז בעזרת השם, רק טוב. מכל מקום, צדיקים, חוקה, חוקקתי. הרב שמעון הוא צדיק. אמרתי לו שיש לי איזו הרצאה שלא ויתרו לי, ואני חייב או לבטל את השיעור, או לבוא טיפת יותר מאוחר. אמרתי, אתה רואה יותר מאוחר. אז תדעו לכם, זה... והשם ישמור אותך, הרב שמעון צדיק. אם בחוקותיי, מפחיד חבר'ה, אם בחוקותיי, איזה הבטחה, אם בחוקיי תלכו את מצב תשמורו, ועשיתם אותם. אומר בעולם הכל תקבלו, ותראו בהפטרה מה אומר הנביא ירמיה. הנביא ירמיה אחים אומר, גדול העצה ורב העלילה. אשר עיניך פקוחות על כל דרכי בני אדם, אין אחד נסתר ממך. תודה רב שמעון נשמה. על כל דרכי בני אדם, למה? לתת לאיש כדרכיו וכפרי מעלליו. כפרי, לא כפי, אלא כפרי. המעשים של האדם יוצרים פירות. או שזה פירות גן עדן עם ריח חקת דברי קדישין, או זה עם בר מנן באושים עם ריח של השם ירחם ויציל, לא עלינו. אם בחוקותיי תלכו, ורש"י אומר, אם בחוקותיי תלכו, שתהיו עמלים בתורה. עכשיו רוצים להפסיק את התורה. לא מספיק מה שאנחנו עוברים. ממשיכים עוד להתגרות, להתגרות. לא מספיק מה שהיה בשמחת תורה. ואת מצודה שתשמורי ובואו עמלים בתורה על מנת לשמור ולקיים. שתהיו עמלים בתורה, אמרנו שאדם לעמל יולד, ואם לא עמל הוא מעל, אמרנו. עמל זה כוח של חיים, זה מאמץ. ותרא כי מתאמץ איתי, רות עוד מעט שחג שבועות, מגילת רות, ותרא כי מתאמץ איתי. אחים יקרים, עם קדושים, שאלו את רבי עזר, מה יעשה אדם וינסה ללמוד משוויח יעסוק בתורה או בגמילות חסדים? עסק התורה זה כוח של חיים. להציל את חיי הנצח שלנו, עם ישראל קדושים, תחזרו לבורא עולם, תחזרו לתורה, אחד המרבה ואחד הממית, תצילו את חיי הנצח שלכם, כי לא עוד הרבה זמן שערי תשובה נסגרים, ננעלים. אם אתם לחוץ על כפתור בקור האטומי, השערים ננעלים, לא נפתחים, מה צריך כדי לפתוח את זה? איזה קודים ואיזה זה וזה וזה וזה, ננעלים. אחים יקרים, עם קדושים, ספרה וסייפה ירדו כרוכים זה בזה. אם עוסק בסייפה, אם עוסק בספרה, ניצל מהסייפה. ירדו כרוכים זה בזה, אומר רבי אליעזר. הוא עוסק בסייפה, אם הוא עוסק בסייפה ומבטל את הספרה, איזה סייעתא דשמיא יכולה להיות. אבל אם הוא עוסק בספרה, בלימוד, הוא ניצל מהסייפה. הקדוש ברוך הוא גודל נועל להציל אותנו. לכן צדיקים, אחים קדושים, בנים של מקום, למנצח למלך המלכים שמזכה אותנו בנצח נצחים, אחים יקרים. וכמו שאמרנו, איש כפרי מעללו. תורה מגדה ומצלה, אומר לכם, אדם שהיה שם בקווי אויב, החזיק נשק, לחם, רץ, תורה מגנה ומצלמה. אם הוא עמלים לשמור ולעשות. ואז נתתי את גשמכם בעיתם, ואת נא הארץ יבולה, ועץ השדה אין פריו. עץ השדה אין פריו, מה צריך? מביאים מטורקיה, מה? מביאים מטורקיה פירות. אין, לא צריך. עוד מעט גם טורקיה לא תשלח פירות.
הכל כדי שנחזור אליו, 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 אליו. אין עוד מלבטו. אפס, אנחנו אפס. זולתו. אתה רוצה להתחבר, אתה רוצה להתקשר לחבר שלך, מה אתה מחייג? אפס. קודם כל בהתחלה אפס. אני אפס, אחר כך יש חיוג. אם אתה רוצה עם הקדש יכול תהיה קודם כל תרגיש אפס. מי אנחנו בכלל? מי אנחנו בכלל צדיקים? איזה חסד עושה איתנו הקדש יכול? כל מה שאנחנו רואים פה, כל הבלבול, כל הדברים הכל כך קשים והכואבים שאנחנו רואים. עם כל זה, זה חסד שאי אפשר לתאר. הייתי בצפון, תכף אני אספר לכם. יום חמישי שעבר. וישיב לכם דאעש בציר, בציר עשיכם זר, ואחד אלכם לסובע. וישבתם לבטח בארצכם, לא חמאס, לא ג'יהאד, לא חמאסטן, לא... כלום. אני בורא עולם ידאג לכם. ונתתי שלום בארץ, שלום! הסכמי אברהם, הסכמי זה, הסכמי אוסלו, נתתי שלום בארץ, ושכבתם ואין מחריד. ונשבעתי חיה רעה מן הארץ, וחרב לא תעבור בארצכם. ורדפם את אויביכם, ונפלו לבדכם לחרב. איזו הבטחה. של מי? של הרמטכ"ל להבדיל? של בורא עולם, שברא אותנו, ברא את העולם כולו, נתן חוק, הטביע חוק בעולמיים, וחוקותיי תלכו, הכל תקבלו. הבטחה אלוקית, איך אפשר לוותר עליה? סוכנות ביטוח נצחית, איך אפשר לוותר עליה? לא מבינים, לא מקשיבים, לא מפנימים, לא מנסים לחשוב שבאמת זוהי האמת. לא, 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 לא. ינסו אורי כי טוב השם, תאמו אורי כי טוב השם. ואין טוב אל התורה, כי לך כך טוב תורתי, לכל הכל נתת לכם, תורתי אל תעזוב. כי לך כך טוב נתת לכם, תורתי אל, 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 אל תעזובו. מארבע כנפות הארץ, משישה כנפות הארץ, מזרח, מערב, צפון, מזרח, למעלה ולמטה, אל תעזובו. ואז מה? בניתי לכם, הפריתי אתכם, הרביתי אתכם, והקימותי את בריתי אתכם. ההולך אתכם קוממיות. מה זה קוממיות? קוף זה קדושים. קדושים תהיו כקדוש שאני. ועם אחריך קדוש, ורב לך ערווה דבר ושב מאחריך. קדושה. כן, מצעדים, כל מיני מצעדים, בר מינן בירושלים, עיר הקודש, מצעדים. למה? אתם רוצים לעשות את זה בתל אביב? גם לא, בארץ ישראל הקדושה. הנה השם בראשית שנה שנה. אני רואה אתכם, תעשו את זה בקהיר, מה יעשו לכם? ישרפו אתכם. תעשו את זה ברמת המון, יעשו מכם מנגל. תעשו את זה בעזה, נראה מה יעשו לכם, מה יש מעלים. בירושלים, כן, כל מיני מצדים, אז זהו, לא אכנס לזה. אז קדושים תהיו. מה זה וו? וטרנים, כן. מה ששונא לך, תעשה לחבריך. ומם זה מנצחים, למנצח מזמור לדוד, ינחה השם ביום צרה. ומה זה המם השני? זה מתמידים, מתמידים, אנחנו ברוך השם, והגית בום בלילה. תכף נדע מה אומר האורח חיים הקדוש על חוקותיי. ויוד זה יראת שמיים, וו ותף זה ותורנים. זכרו תורת משה עבדי, אשר ציוויתו בחורב על כל ישראל חוקים ומשפטים. קוממיות. אם בחור כך מאשר, הוא מביא מתורת כהנים, מה שמביא גם רש"י, שיהיו עמלים בתורה, כן? ולמה? למה כותב אורח חיים בלשונה מתוקה? כי חפץ השם בעסק התורה, חוקה חקק בעולמו. בעולמו אני מוסיף, החוקה חקק, זה אומר אורח חיים הקדוש. כן, יכול כן לערער בו. אמרתי וחכמה והיא רחוקה ממני, הגדול והחכם באדם, על פרה אדומה, שלמה המלך. השם חפץ בעסק התורה. עכשיו נלחמים מהתורה, רוצים להגביל, זה לא פשוט מה שהולך, אני לא רוצה לדבר, לא רוצה לפתוח פה. ולמה? כי התורה היא קיום העולם. התורה היא קיום עם ישראל, קיום האנושות כולה. כל הברכה בתבל כולו באה מהתורה של עם ישראל, מהתורה הקדושה. נקודה. זהו. מוסיף אור החיים הקדוש, כי לטעם שילמד האדם תורה בחשק תמיד, גזרה חוכמתו יתברך שיהיה אדם לומד ושוכח. למה? כי מתוך השכחה יהיה לו חשק ללמוד פעם נוספת, לדעת פעם נוספת. כן? הוא ייתן לו חשק גדול ללמוד, למד, לשמור, לעשות, ולא יקוץ בה, לא יקוץ בלימוד שלו, ולהרגיש סובה, אלא הרבה לשמחה בלימודו. אם בחוקותיי תלכו, ברוך הגבר אשר יבטח בהשם, והיה השם יבטחו. היה כעת שתו על פלגי מים. ועל יובל ישלח שורשיו, נכון?
תורת השם היא תורת אמת, אשר נתנו תורת אמת וחיי עולם אתה בכן, משה אמת ותורתו אמת, אבל אנשים מחפשים את השקר כי זה יותר נוח. כה אמר השם, הרו הגבר אשר יבטח באדם, ביידן יעזור, טראמפ יבוא עוד מעט יפתור את הבעיות, הרו הגבר אשר יבטח באדם, ושר, כן, מהשם שר יסור ליבו. ארבע ערבה. אחים יקרים, ביום חמישי נסעתי לקברי צדיקים. עשיתי דבר שלא חשבתי שאני יכול לעשות אותו. מקצת כוחות הנפש שלי, הכוחות גם הגופניים, ואני מיד עם כתף שבורה, לקחתי רב אחד איתנו, יקר, ונסענו לצפון להתפלל. אמרתי, אני לא מסוגל, אני חייב להתפלל לקברי צדיקים. 12 שעות משבע בבוקר, חזרנו בשבע בערב. במשך 12 שעות הסתובבנו ב-14 קברי צדיקים של גדולי ישראל. קפיצת הדרך שאי אפשר לתאר. ולא תגידו, קראנו פרק תהילים, המשכנו. הקפות, פרקי תהילים. זהו, אני אספר. כל השמות האלה שמופיעים פה במחברת, ואתם צדיקים שבאים לשיעור, וכל ששומעים אותי בכל ציון. התחלנו ברבי עקיבא, רמחה לידו. עברנו לרבי ירמיה, רבי ירמיה שם, רבי ירמיה הוא קבור ליד איזשהו בית מלון שם, ליד חמי טבריה. הפתקים מגיעים אליו, והוא מלא את הפתקים לשמיים, ככה. רבי ירמיה. משם עברנו רבי מאיר, רבי מאיר אחים יקרים. אחרי רבי מאיר עברנו לכל המתחם של הרמב״ם. רמב״ם, השלה הקדוש, רבי אסי, רבי עמי, אתה סופר, טוב מאוד צדיק, רבי יוחנן בן זכאי, רבי אליעזר בן הורקנוס. משם נסענו לעמוקה. חבר'ה, כמעט בכיתי. עמוקה, אין אף רכב בחנייה. אתם יודעים מה זה עמוקה? אין מקום לחנות, אתה חונה על העצים שם. אף רכב לא היה באוטו, בחנייה. נכנסנו למתחם, מה? נכנסנו למתחם צדיקים, היה רק בחור אחד מאחינו יהדות אתיופיה, השם ישמור אותו, עומד על הציון ומתפלל. עמדנו להתפלל שם, והתפללנו, ובכל ציון אני מזכיר את השמות של כל האנשים פה שבמחברת, ומזכיר את האנשים שיושבים פה בית המדרש במוסיוף, וכל שמקשיבים לנו, והלב נצבט, אין אנשים, אין אנשים! אני מבין, אני מבין, אני לא בא בטענות, אנשים מפחדים, זה בסדר, אבל אתם יודעים כמה דמעות, כמה דמעות של בנות ישראל צדיקות היו צריכים לרדת בתקופה הזו ונלקחו מאיתנו בגלל הרעדים האלה שמאיימים עלינו וזורקים לנו כל מיני טילים. כמה דמעות, כמה בחיות צריך בדור הזה, כמה אנשים צריכים ישועות מי לזיווג ומי לזרע שקיימה ומי לרפואה ומי לשלום בית ומי לחינוך ילדים, מין התשובה, אחים יקרים, זה לא היה, אין רכב אחד בחנייה של עמוקה. טוב, אני ממשיך להתפלל, הרב הסיים, היהודי הזה המתוק, מאחינו אתיופיה, אמר לו, אני יכול להצטרף לכם לצפת לעלות? אמר לו, כן. לא יודע איך הוא הגיע, הוא היה לבד שם. כנראה שתפס טרמפ, הוא נשאר להתפלל, מי שלקח אותו, נסע, אבל בחנייה לא היה אף אחד. ואז אני מסיים להתפלל, הוא מגיע שאומר לי, הבחור הזה רוצה לנסוע איתנו. אמרתי, אין בעיה, מה בעיה? אתה גם אמרת לו שהוא בא איתנו, אני לא יכול לסרב לך? אמרת לו, אין בעיה. טוב, אני הולך קדימה, והם הולכים מאחריי, זה שביל צר יחסית שיוצאים מעמוקה. באים אליהם, מלקטנו איזה ארבעה חסידים, אז היה עוד רכב אחד שהגיע. הם עקפו אותנו, ואמרתי, תראו, הנה ארבעה חסידים, ברוך השם, יש כמעט מניין. הוא שומע אותי מאחורה היהודי הזה, מאחינו מאתיופיה, והוא אומר לרב של ידי, זה הרב ספר, נכון? אני מסתובב, אני אומר, מאיפה אתה יודע? הוא אומר, זה הקול שלך, איך אני יכול לשכוח קול כזה? איך אתה יודע? הוא אומר, אני שומע אותך בהרצאות, שומע אותך במוסיוף, אני שומע אותך הוא לא רואה, אין לו את מסך, הוא שומע, אומר, אתה הרב ספר. קיצור, יצאנו, שכחנו איתו ידיים ליד הציון, אז נתנו שם ליד, מי שמכיר את זה, חוץ מכבוד דם השירותים, הביא לי נטלה, איזה עדינים הם בחינו, איזה עדינים? הביא לי נטלה, אמרתי לו, אין לי מה לעשות, אתה אני צריך לסבך את בקדוש שלו, אתה נסיך, אתה בן של הקדוש שלו, אתה רוצה לצוק לי מים על הידיים, תן, אני אתול לעצמי ידיים. תן לעצמי ידיים, הוא לקח את זה, חזרה את הנטלה. נסע איתנו, אמרתי לו, מה השם שלך? הנה, אני קורא את השם שלו. אמרתי לו, מה אתה עושה פה? הוא אומר, באתי להתפלל על האחים שלי, על האחות שלי, על האח שלי, גם עליי, אבל קודם כל על האחים שלי. אחים יקרים, עם קדושים, באנו לקברי צדיקים שבוע שעבר, להתפלל על האחים שלנו, אחים אנחנו!
בני אב אחד, בני אמא אחת, אחים אנחנו. מה אתם רוצים מלומדי התורה מסכנים? הם מחזיקים את עם ישראל, הם מחזיקים, אני חותם לכם, תתבעו אותי בעולם האמת אם טעיתי. הייתי בשבק, אני שולף כדור מדויק בשנייה אחת. לומדי התורה מחזיקים את העולם ואת עם ישראל, כי לא עוד הרבה זמן הכל הולך להתהפך. אז הוא נתן לי את השמות שלהם, והשמות שלהם רונן בן נירה, אושטרית בת נירה, יונתן בן נירה. זה הבחור הזה. והתפללתי את כל השמות, ובואו נזכיר אותם עכשיו, וזה כולל אתכם צדיקים. והיום בבוקר קיבלתי טלפון מאחד מהשמות האלה פה, שברוך השם, ישועות גדולות. ישועות גדולות. מה לעשות? 14. אתה ספרת, צדיק? ספרנו עד עמוקה, נכון? מעמוקה, כן? 11. מעמוקה עלינו, עצרנו בנויה בן יהודה. ואחר כך רבי שמעון בר יוחאי, חבר רבי שמעון בר יוחאי, מה אני אגיד לכם? כואב, כן, כואב הלב. אף אחד לא עצר אותנו. תפללנו בעולם, רבי שמעון, שזכותו תגן עלינו, והוא יקרא לנו, ושאף שוטרת לא תעכב אותנו. כן, פתוח. אף שוטרת. שוטר אני אסתדר איתו, אבל אני שוטרת, יש לי בעיה. זה, אני אפילו לא אסתדר עם זה. קיצור, הגענו לרשב"י. רשב"י, רק חנייה אחת, חצי מן המכוניות, כל השאר ריק. ריק. אתה נכנס לציון, אולי, אולי, מניין באזור הספרדי, ועוד שניים, שלוש אנשים, מניין וחצי באשכנזי, ועוד בחוץ איזה חצי מניין. ומניין מתפללים שאחר כך קמו את התפילה והלכו. זה רשב"י. רשב"י, אתה לא יכול, אתה לא יכול לזוז. היה שתיים בצהריים. שתיים בצהריים היה. פללנו ברשב"י מנחה, פללנו עליכם, פללנו על ישראל צדיקים, ואחר כך נסענו לרבי ישמעאל כהן גדול. שזור. 14. שזור. וואי. וחזרנו מירושלים, קפיצת, כן, קפיצת הדרך. אמרתי לו, אני חייב להתפלל, אני צריך להתפלל קברי צדיקים, אני מרגיש שעם ישראל צריך ישועות, גם אני צריך, כל עם ישראל, אחים אנחנו, ונסענו צדיקים, נסענו. עכשיו שואל רש"י, שאומר האור החיים הקדוש, אומר האור החיים הקדוש, אחים יקרים, הגליל שומם, הגליל שומם, זה לא יאמן. היה שם בעמיעד, כתוב שלט גדול, מחנה פליטים, אוהלים, אוהלים של אנשים, בשדה, אוהלים של אנשים. כתוב, הגליל חרב, הגליל נשום, כתוב, רואים, אתם רואים את זה, אתה מריח, כן, מריחים שאנחנו, שמה שחז"ל אמרו לפני 2000 שנה מתקיים בדורנו. מישהו האמין שאנשים לא יהיו בבתים שלהם כבר 8 חודשים? כל, מטולה כולה הרוסה, מרגליות כולו הרוס. אתה יודעים, מטוסים, מטוסים כל, מנה, מטוסים כל הזמן באוויר, כל הזמן באוויר מטוסים. אבל למה אתם מחכים? לא יודע, לא יודע, לא יודע. אני לא, טוב שאני לא בקבינט, אבל אני, אבל זה ברור לי. זה ברור שהקדוש ברוך הוא מסמן לנו פה מהלך, מסמן לנו פה מהלך מסוים, זה לא משחק. הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו. בכל מקום, אחים יקרים, אז מה הוא אומר בחוקותיי? בחוקותיי הוא אומר, למה בחוקותיי? למה בחוקותיי? למה לא בחוקי? למה בלשון... למה בלשון רבים? אומר רמז לשתי תורות, תורה בעל פה ותורה שבכתב. אומר עוד לרמז, והגית בו יומם ולילה, זה יום אחד, והערב והבוקר יום אחד, אבל זה שני עיתים, יומם ולילה, ושני דברים בקיום התורה, אחד ללמוד ואחד ללמד. כך אומר אור החיים הקדוש בשפתו הקדושה. כן, תלכו מלשון הליכה, את זה הוא לא אומר, אני אומר, אדם לא יכול לעמוד בעמל התורה שלו. אם עמדת, אתה בנסיגה, אתה כל הזמן צריך אפילו התקדם סנטימטר, אבל התקדמת, הלכת, התקדמת. עמוקה, כמו שאמרת, המשכנו. כי עמוך אחיך מעמך, צריך להרגיש את האחר. אני עברתי ליד ה... עברתי ליד ה... ליד ה... ליד המחנה פליטים הזה, חבר'ה, נצבט לי הלב, זה לא... אתם יודעים, בחום הזה עכשיו, זה לא יאמן מה הולך שם. מה אנשים מרגישים? שנזרקו מהבתים ואין מי שיושיע אותם. איבדו את כל האמון, זה לא פשוט. אבל ככה הקדוש ברוך הוא רוצה. ואם הקדוש ברוך הוא רוצה ככה, אנחנו צריכים לדעת שזה הכי טוב לנו ככה, עם כל הקושי. אבל זה רצון השם, הרי אין אדם נוקף אצבע מלמטה, יש לו מחזים מלמעלה. ואם חז"ל אמרו שהגליל יחרב, ואנחנו רואים את המציאות הזה, אז כנראה שכל מה שחז"ל אמרו לפני משיח כן יתקיים, כי נראה כבר סימן אחד, ועוד הרבה סימנים אחרים מתקיימים. מכל מקום, אחים יקרים. מה? לא, עוד פעם?
אזעקות, לא שמענו, אנחנו שמענו, אבל אחר כך שמענו, כשראינו בירושלים, שהיו אזעקות ביסו בצפון, אבל היו קצת יותר צפונה מאיתנו, קריית שמונה ונעריה, וזה עוד לא, אלינו לא הגיע. אבל שמענו את המטוסים, שמענו את הבומים, את הירוטים, כל מיני אחד, זה, ברוך השם. אז לא, אבל עמוקה, עמוקה ריק, רבי שמעון בר יוחאי ריק, כואב הלב, כמה דמעות של בנות ישראל צריכות להיאסף לפני כיסא הכבוד כדי להגן על עם ישראל, וזה לא קיים. לא, השם יעזור לנו. מכל מקום, אחים יקרים, שנת השמיטה, כן, כי ימוך אחיך, כי ימוך אחיך ממך, זה פרשת בהר, כן, מה זה שנת השמיטה? אפקר, תעזוב הכל, שום דבר לא קשור אליך. רבי דוד פיינשטיין, מי זה? הבן של רב משה פיינשטיין, זכר צדיק לברכה, קודש קודשים. שאלו אותו, לא, זכר צדיק לברכה, שאלו אותו, עכשיו יגידו לך שאתה צריך להכניס שלושה אורחים לסעודה, את מי אתה מזמין? אני שואל אתכם. אברהם יצחק ויעקב. מה האחר אומר? איך קוראים לך צדיק? רמי. רמי, השם ישמור, אומר אברהם יצחק ויעקב. יפה. מה אתם אומרים? נו. הרב נקש, את מי הייתם מזמין לסעודה? נו. הרב שמואל, את מי הייתם מזמין לסעודה? אז כל אחד היה בוחר. אני הייתי בוחר כנראה. לא יודע, אני הייתי בוחר את אליהו הנביא. את הבעל שם טוב, ואת רב חיים קניבסקי, כך אולי, אני לא יודע, אולי, אני חושב, אולי עכשיו משהו אחר, אני לא יודע. אבל הוא דבר, רבי פיינשטיין אומר, אני הייתי מכניס שלושה עניים הביתה. כשאתה מכניס את מי שאתה התכוונת להביא, יש לך בזה הנאה, הגדולים הענקים האלה, יש מי אנשים לך. אבל כשאתה מכניס עניים, אז לקדוש ברוך הוא יש הנאה. פעם הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, אני גרתי בבניין שלו. אמר לי, אני רוצה להזמין אותך לשבע ברכות של הבת שלי. אבל אני פוחד שתיפגע. למה אני פגע? איזה זכות, מה, שבע ברכות, ראשון לציון, מה? אמרו לי, אתה מבטיח שלא תיפגע? אמרתי לו, מה, תבוא באחד וחצי בצהריים. כל אלה ותפילה, הגעתי ברבע לשתיים. נכנסתי, ראיתי אנשים יושבים, סימן לי ליטול ידיים ולשבת. איך שהתחלתי לאכול, אחרי איזה שתי דקות, אמר לי, קום תדבר. טוב, אני, מה קום תדבר? אבל הסתכלתי על אנשים צדקים, אני אומר לכם. אז הבנתי למה אמר לי, שלא תיפגע. הוא הזמין לשבע ארוחות של הבת שלו, אצלו בבית, את כל העניים והנתקעים שהוא פגש בירושלים. זה בתחנה המרכזית, זה בכותל, איזה אנשים הוא הזמין לשם. ואז הוא פחד שאני אפגע ככה שאני זה, אולי שאני, לא, אז הבנתי מה דוד פיינשטיין אומר, הצדיק הזה, שהוא היה מזמין שלושה אנשים כי זה עושה נחת רוח לקדוש ברוך הוא. אתה זכים יקרים כי ימוך אחיך מאמך. אתה אז, יודעים מי זה? יודעים מי זה רבי דוד סגל? יש לנו חמש דקות ואני הבטחתי לרב שמעון שאני מפסיק בזמן. הגעתי מאוחר, אין מה לעשות, אנחנו לא ניקח לו, הוא קם ותיקין, זה הזמן שלו שמשמור אתכם. נשלים בשור הבא. דוד סגל, רבי דוד סגל. זה צריך להגיד לך, אתם יודעים מי זה היה רבי דוד סגל? כי אמוך אחי נעמך. רבי דוד סגל, כן, צריך להרגיש את האחר, להרגיש את הסבל. חפץ חיים, יום אחד אשתו קמה, הרבנית, ראה שהוא לא במיטה, חיפשה אותו, ישן על דרגש מעץ, הראש שלו מתחת לידיים שלו. יהיה אותו, אמר לו, הרב, יבוא ישן במיטה. אמר, לא יכול להיות, יש פליטים בישראל, מתגלגים בחוצים, נמקים, יש צעירים שנמצאים בחזית המלחמה, מוות מרחף עליהם, איך אני יכול לישון במיטה? החפץ חיים, להרגיש את האחר, אחים יקרים. ספרים על האדמו"ר מסאטמר, שהגיע אליו איזה אני אחד, נכנס אליו, אמר לו הרב, אני ככה וככה וככה, יש לי בעיות, אשתי הלכה, לא הלכים לא עלינו, אני אלמן, אין לי רגל, בא בלגן שלם. הרב לא יכל לשמוע את זה יותר, הלך הוציא איזה קפוטה של כסף, נתן לו. יצא היהודי הזה, העני הזה, אחרי חמש דקות נכנס לשמש. הוא אומר, הרב, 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 הרב. הוא אומר, מה קרה? הוא אומר, הוא עבד עליך, מה עבד עליך? הוא אומר, אני ראיתי אותך, יש לי רגליים. הרב קם, וואי, למה הוא קם, מישהו יודע? מישהו יודע למה הוא קם? האדמו"ר מסאטמר קם? השם ישמור אותך נשמה. הוא התחיל לרקוד. התחיל לרקוד. הוא קם אחים יקרים האדמו"ר מסאטמר והתחיל לרקוד בהתרגשות. ברוך השם שיהודי, יש יהודי שיש לו שני רגליים. אחרי שתי דקות בא עוד פעם השמש. הוא אומר, הרב הוא עבד עליך, אני ראיתי אשתו מחכה לו בחוץ. קם עוד פעם ורקד, ברוך שיש לו אישה. אנחנו רוצים אחריו, תופסים אותו, חלעים אותו, אה? ברוך השם, שיש להרגיש את האחר. אז אחים יקרים,
מספר הגאון רבי שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק לברכה, אומר, היה אחד מגדולי ירושלים, מגדולי ישראל, שהשתדך עם איזו משפחה חשובה. והנה באחד הימים מת, לא עליכם לא עלינו, החלה, לא מת, לא נפטר, אבל כמעט ממש היה על ערש דווי, שואב המים, שואב המים חלה. והגדול ישראל הזה היה בעצב גדול, איך היהודי הזה סובל וכדומה. ואז המשפחה המשודכת ראתה שהוא בצער גדול, אז חשבו שזה בגלל השידוך, אולי מתחרט, אולי זה, אמר לא, השידוך בסדר, אבל יש שואב המים שהוא חולה, הוא לא מרגיש טוב, הוא קשה לו. אז אמרה המשודכת, תראו מה היא אמרה, נו, עד כדי כך, לא צריך להגזים. מה ההמשך? יפה מאוד, הוא ביטל את השידוך. אם ככה את מגיבה, אז לא שייך שנדדך אליו. נו, להגזים. עכשיו אני מסיים עם הרב דוד סגל. הרב דוד סגל היה בעל תורי זהב. בעל תורי זהב. הגאון הצדיק הזה. בהתחלה הכתבים שלו היו נקראים מגן אברהם. היה, סליחה, מגן אברהם היה והתפוסו עם מגן דוד. דוד סגל. מגני הארץ. אחר כך זה הפך לתורי זהב. בכל מקום אחים יקרים, היה קודש קודשים. מסופר, אחים יקרים, אני לא יודע איזה שפיים, נתחיל, יש לנו מה אני אסיים, לא חשוב, הכל טוב. אני אסיים במערכת, במערכת סופרים של חידה, מנחם ציון שם, מביא שם למטה, יש עדות של הגאון מללוב, כן, בעל שוט, שאלות ותשובות, שהוא מספר ומשיב ככה, ויקרה מקרה, בימיו שנפתח קבר התז, ומצאו אותו שלם בגופו, בלבושו, ולא שלט בו תולעה ורימה, כאיש אלוקים דמה, וזה היה פלא. אחי מקרה אם הוא התז, שנבין מה זה אכפתיות. אחרי שהוא התפרסם, הוא ראה שהוא לא יכול לעבוד את השם כמו שצריך, אז הוא התחיל לנדוד, עשה גלות עם אשתו. אמר לה, אל תספרי מי אני, ישאלו לך מי אני, תגידי, קוראים לי דוד, זהו. קוראים לי דוד. דוד מלך ישראל, חי חי ו... עוד מעט תראה דוד המלך, נראה את הגאונים, נראה את כולם, חבר'ה. הקדוש ברוך הוא בירך את אברהם, לא סתם, זרחה כחובה שמיים לרוב, ככל הים, איך זה? אנחנו מעט, כמה מיליונים מול המיליארדים, שהקדוש ברוך הוא יתקן את העולם, חיים יכול גוג ומגוג, כל המיליארדים האלה יעלמו, לא יישארו במתי מעט מהגויים, עובדי יהיו שואבי מים וחוטבי עצים עבורנו, אבל הקדוש ברוך הוא יחיה את כל גדולי ישראל, את כל מלכי ישראל, את כל הצדיקים, את כל שמיעתו לקידוש השם, אנחנו נהיה מיליארדים נהיה, ואז נבין מה המשמעות של, אז רק עכשיו, זה עושה אותו אותו. בקיצור, אחים יקרים, הקדוש אחים יקרים. אז הוא היה, הוא אמר לה, אנחנו מסיימים הרב שמעון דקה. אנחנו הולכים לגלות, הלכו לגלות, באו ללילוב, באוקרניה. אחד מפולניה, באחד העיירות, הוא יכול להיות מנקר שם. יכול להיות מנקר, היה שם הרב של הקהילה, של העיירה. באמת, אדם ירא שמיים, ירא שמיים, אבל הוא לא מבין, הוא לא מבין בפסיקה. אז כל עוד מה שהביאו לו, הוא יטריף. מה שהוא היה ספק, לא ידע, יטריף, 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 יטריף. בימות, חדם וזה. אז הוא עבד כמנקר, היו שואלים אותו מדי פעם, אז הוא היה מכשיר. ראו שהוא מבין עניין. אתה אז, רבי דוד, מנקר. אז התחילו לשאול את השאלות, פתאום לא מגיעים לרב. הוא לא יודע מה קורה. מה, כל הממות כבר עשו תשובה, כולם חלק וכדומה, מה קרה? אז הוא שאל, אז הוא אומר, יש פה אחד מנקר שמבין, אנחנו שואלים אותו. וואי, וואי. קרא הרב למנקר. נו, מה אמר לו? לבודק. לא, למנקר, כן. מה אמר לו? אמר לו, אחים יקרים, שאל אותו מי מינהו לענות על שאלות של טרפות. מה אתה עושה? הוא הניש אותו. ואני מזכיר שהרב הזה היה ירש המים, הרב של העיירה. הוא העמיד אותו במקום שנקרא עמוד הקלון. מה זה עמוד הקלון? זה כלוב שנמצא בפתח בית הכנסת, וכל מי שנמצא בכלוב הזה יודעים שהוא חצוף, חס שלום, זה, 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 וכל מי שעובר יורקים עליו. יורקים עליו. וככה העמידו אותו שמה. טוב, באותו יום הגיעה ילדה קטנה. מי ידע? קוראים לו דוד. דוד. הגיעה ילדה קטנה, הלכה לרב, הביאה עוף, הרב אמר לה טרפה. היא חזרה, עברה דרך הכלוב, סליחה על המילה. ראו אותה התז, ראו את הרבי דוד שהיא בוכה, ילדה קטנה בוכה. שואלת, הילדה, למה את בוכה? למה את בוכה? רבע שעה, היא מנסה להסביר, היא לא יכולה. אומרת, תירגעי ילדה, תירגעי צדיקה, למה את בוכה? היא אמרה, אמא חסכה חודש ימים.
פרוטה לפרוטה, שיהיה לנו עוף לשבת. אנחנו כבר מריחים את העוף מבושל. אוטוטו שבת, אנחנו רוצים, ברוך השם, לאכול, והעוף טרף, אי אפשר לאכול אותו. אמר, תביא לי את העוף. הראתה לו את העוף. אמר, מי אמר לך שהעוף טרף? אמר, אמר, דיאטרה. אמר, לא אמר לך שהעוף כשר. אמר, קחי את העוף, לכי למר הדיאטרה, תגיד לו שיפתח את הטז בסעיף זה וזה, ושיסתכל. הלכה, אמרה לו, הרב יפתח את הטז. הוא פתח, אמר לעוף כשר. אבל, תגיד לי, מי אמר לך איפה להסתכל? מי אמר לך באיזה סעיף להסתכל? אמרה לו, זה שיושב בכלוב שיורקים עליו. הוא יצא החוצה, השביע אותו, בגזירה. אמר לו, תגיד לי, מי אתה? לא יצא לו בורה. אמר לו, אני הטז. פשוט שהוא נפל על ברכיו והתחנן ובכה הרב ויקה סליחה וכדומה. אחים יקרים, הנה אני מסיים. אחרי המעשה הזו שאלה אותו אשתו. מה היא שאלה? לא, זה להתחלה הזה, לא. אנחנו, הוא עושה גלות, הוא לא רוצה לספר, הוא לא רוצה להפריע לו. אתם יודעים מה זה שאתה יושב בכלוב? אם אנחנו היינו שם בכלוב כזה ועורקים עלינו, ואנחנו יודעים שאנחנו צודקים, מה היינו עושים? בגץ, בדץ, כן. בגץ, בגץ. שם ירחם עלינו, איזה עזות של שופטים. השיבה שופטנו כבראשונה. אל תגידו שופטנו. שופטנו זה משפון שפיטה. זה משפון מלכות. שופטנו! תתקשו להגיד את זה. בקיצור צדיקים, אני מסיים, הרב שמעון, חצי דקה. בקיצור צדיקים, הוא אומר לה, אז הוא ביקש סליחה. מה שואלת את אשתו? מה שואלת אותו אשתו? שואלת אותו, תגיד לי. רבי דוד היקר, בעלי אהובי, אתה רצית להיות בגלות. מה, אני רוצה לומר אותך, וכי מה חשבת? כשפסקת לילדה הזו, שהעוף, שיראו, שיחפשו בתא, אז יראו שהעוף כשר, מה, לא ידעת שהדבר הזה יתגלה? הרבו שדבר יתגלה. מה הוא ענה לה? מה? וואי, צדיק, איך קוראים לך? ברוך, ברוך הוא, אלוקנו, שבראנו לכבודו. ברוך הוא, אלוקנו, היא אמרה בדיוק כמו שברוך אומר. אמר לה תז, למנוע דמעות של ילדה קטנה, עצב, צער, זה יותר חשוב מהגלות שלי. מה זה להרגיש? מה זה להרגיש את האחר? סיימנו, מחילה, השם ישמור אתכם, אורכם ישנות חיים. השמות האלה שקראנו בסקיבי צדיקים, אנחנו ממשיכים לקרוא אותם, אפילו שלא ציינו, אנחנו לא נסיים, אבל ברוך השם כולם רשומים, וגם אתם התפללנו לכם, גם הרב שמעון התפללנו, גם עלינו, גם על ישראל, אחים אנחנו, אחים אנחנו. ברוך הוא אלוקנו שבראנו לכבודו, ברוך הוא אלוקנו. ירשום יעל בת מרים. יעל בת מרים. יאללה, נרשום. למה לא? אחים אנחנו. יעל. רגע, צדיק. חבר'ה, תעזרו לרב שמעון לארגן פה את הדברים. יעל בת מרים. בעזרת השם. ואורית בת מרים. וואי, אורית. שתדרו כל העניינים. בת מרים, שבעזרת השם, השם יסתח. והכל יסתדר. מה עם אתה? אתה, נברך. תהיה חם עכשיו, נברך. סוד השם לרב. ברוך אתה, אדוני. אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. התי של הרב שמעון. אני בחנה מהקשה, רצה כזאת. שיסתדרו כל העניינים. יסתדרו בעזרת השם, בעזרת השם יסתדרו. מרים, מרים, מרים הנביאה, תסדר את הכל בעזרת השם. רבי חנניה ברוך הוא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות. בת אור ביתי. לזכות את ישראל, לפיך נרבה להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר יתגדל יתגדל שמר רבה ועל מה דרך ירותה וימליך מלכותה יצמח פורקנה מקרב משיחה חי רון יום מכון חי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן נהיה שמר רבה מרח, ועלה מעלמיה על מיי, ברח, משתבח והתפר, ותרומה מתנשא, מתהדר, והתעלה, והתעלל, שמן, קודשה, וריחו. לעילה מן כל מלכתה, שירתה תושבחתה ונחמתה, דם איראן ועלמה, ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן תלמידיון, כל תלמידי תלמידיון, דאסקין וראית הקדישתה, דיבת ראית ילמדי בכל אתר ואתר. יאלה נא ולא נכון חינם וחסדה ורחמה, ונקודה מראה שמיה והרעה, ואמרו אמן.
יש שלמה רבה משמע יחי מסבא וישועה ונחמה ושזבה ורפואה גאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמה ועשה שרוננו על כל עמו ישראל ואמרו אמן. לעילוי נשמת ליאור מאיר נתן בן זיווה ולדניס בת קלרה ולכל מי שתזכירו. זה כמו כל הרב. הרב שמעון, במה עוזרים לך? יאללה, בוא נעזור לו. כל אחד שעשה משהו קטן. זה השם אחלה לעשות. ביי. הכל בסדר. בסדר. יישר כוח הרב. היה כדאי. ספרה, לא ספרה. ספרה.